אז השיר הבא שלנו מבת הים הקטנה, לא נראה לי שאין מישהו שלא ראה את זה. אורסולה היא מפלצת הים המרשעת, שכל רצונה הוא להביס את מלך הים ולשלוט בים במקומו. בשיר יצורים אומללים היא מנסה לשכנע את אריאל, בת הים הקטנה, ביתו של מלך הים, לחתום על חוזה בו היא מתחייבת לתת את קולה. בתמורה אורסולה תהפוך אותה לבת אדם, כך היא תזכה להיות עם אהובה. אבל אורסולה רק מנסה לשחק אותה תמימה, ואריאל לא יודעת עד כמה עליה להיזהר. לשיר יצורים אומללים אני מזמינה את נועם גלעדי. ילדה מתוקה ויקרה, זו אומנות. את זה אני עושה. עוזרת ליצורי ים אומללים במצבך. נשמות מתייסרות שאין להם למי לפנות. בעבר נכון הייתי מאושעת, לא אחד קינה אותי מכשפה. מאז עברה שנה, עכשיו אני שונה. רכה דקה כמעט גלויה. יש לי כישרונות וגם כוחות של כסף שניתנו לי בימים הרחוקים, ובאותם ובעוצמה אני מפעילה כוחות לעזרת המסכנים העשוקים. משכנע יצורים אומללים חסרי אונים, זו משקל יש להם עודף, זו אשתו קונה על עורף. מי מושיע? רק אני. כל מי שחש כאן אומלל חסר מזל, המבחני דופק בדחי שאקסום רק בשבילו. אני עוזרת ולא רק לא. וקרה מקרה נדיר שלא שילמו לי את המחיר, אז השלכתים בצערה על הסלעים. חוץ מזה אין כל תלונות, רק שפע מכתבי תודות מכל אותם אומללים. ובכן זה ההסכם, אני ארכח שיפוי שיהפוך אותך לבן אדם ל3 ימים, ואז עלייך לדאוג שמזכנו החמוד יתאהב בה, ואז עליו לנשק אותך עד היום השלישי בשקיעת השמש. ואם זה יקרה, תישארי בת אדם לתמיד. אבל אם זה לא יקרה, תחזרי להיות בתולת ים ותהי שלי לעולם. ויש עוד דבר קטן אחד, עדיין לא דנו בנושא התשלום. איני דורשת הרבה, רק דבר מאוד, משהו קטן, לא יחסר לך. אני רוצה שתתני לי את קולך. אז מהר